מה כל הדברים הפנטסטיים האלה שאתה רק נוגע בהם קשורים למלחמת, אני יודע מה, אגרופים שאנחנו הולכים פה מול נניח החיזבאללה, מול החמאס, זה ארגונים ופרימיטיביים והם... כן, הם באמת, הם לא איום קיומי צבאית, אבל הם איום קיומי תודעתית, הם איום קיומי גיאו-אסטרטגית, כי אתה, השאלה מה אתה מחפש בקרב פעם, מי שהיה נלחם, הורס כמה שיותר, שוחט, רוצח, אונס, היה מנצח. היום יש מלחמה אסימטרית. זאת אומרת, אתה יכול מראש לדעת שאתה הולך להפסיד, ואתה תפסיד במערכה, אבל תרוויח פוליטית. ועושים את זה בטקטיקות מונעים. תסביר לי יותר. הדוגמה הקלאסית היא דוגמה של מצרים, שנכנסה למלחמה, אוקיי, מלחמת 73. היא ידעה שהיא תפסיד. היא ידעה שהיא תפסיד, אבל היא קיבלה את כל סיני. זאת אומרת, הם ידעו... ואת התעלה. וכמובן, התעלה שזה הדבר הכי חשוב להם, מזה הם מתקיימים. זה מלחמה אסימטרית. צבי שינרוף, ואיך הם היו חכמים להשאיר לנו את עזה? כי אנחנו לא מבינים את האזור, לצערי הרב. נכון, טעות איומה? אנחנו לא מבינים הרבה דבר, אבל זה טעויות שכל מדינה יכולה לעשות, טוב. זה לא אומר... יום אחד נגדיש שיחה, נעשה נכון. שיחת טעויות. טעויות, טוב, כן. טוב, בוא נמשיך הלאה. נו, אז המצרים עשו, אמרו בוא ניכנס, ניכשל ונרוויח. ונרוויח, פוליטית, כי אנחנו בעצם מכריחים את הצד השני לבוא איתנו במסע ומתן. וניתן לנו משהו. אותו דבר גם מלחמה אסימטרית מאוד מורכבת עושים עלינו. זה לא פשוט. הם יודעים שהם יפסידו. והם חלק מהטקטיק, מתורת המלחמה של למשל ארגונים כמו חמאס וחיזבאללה וכאלה דברים, זה לדעת מראש הם עומדים לחטוף, אבל למשוך את הזמן ככל שניתן של לשגע את האוכלוסייה, ואז האוכלוסייה קמה כנגד המנהיגים שלה, האוכלוסייה, ובעצם הם מערערים את היסודות של תהליכי קבלת ההחלטות בדמוקרטיות, ודמוקרטיות יקראו ברך, אפילו שיש להם כוח אדיר וטנקים וזה, זה לא יעזור להם. יש פה טקטיקה ואסטרטגיה שנבנתה לאורך שנים, והיא די מצליחה, כי אין רוצה... מענים כל כך טובים למלחמה אסימטרית. שאלה אחרונה בשיחתנו היום, והיא תהיה המשך למה שאמרת עכשיו, אני שואל את עצמי, האם הארגונים הללו שאלה בעיקרון ובתחילת הדרך ובאמצע ואולי גם בסוף הדרך הם ארגוני טרור. וארגוני טרור אין להם בדיוק אסטרטגיה. הם יש להם איזה פנטזיות, אנחנו נעשה ככה, בשלטון ייפול בסוף, בסדר, ואז הורגים באוכלוסייה. אני הגדרתי נכון את הדברים, תגיד לי, יש להם? אתה פתאום מדבר על תורת לחימה שיש להם. כן, יש להם תורת לחימה. יש פה איזה... יש להם פה תורת לחימה, זה דורש אגב זמן. טוב, אז תביא תשובה קצרה בטובך לעולם, ונעשה על זה שיחה נפרדת. הרי אף אחד לא מטומטם. קיבלתי את הצטה של ענת, היא אומרת, תמשיכו. אתה רואה? תמשיך. כל הארגונים הללו, תקרא להם מה שאתה רוצה לקרוא להם, מקבלים הון עתק מארגונים אחרים, ממדינות אחרות. המדינות האחרות מטומטמות, מוכנות להשקיע מיליונים בידיעה שזה הולך לאיבוד. מאיראן מטומטמת? כן, אף אחד לא מטומטם. אף אחד לא מתייחס אליהם. נכון, אף אחד לא מטומטם. זאת אומרת, יש מאחורי זה אסטרטגיה. יש מאחורי זה תורת לחימה. מה? אוקיי? אז... היסטורית, מה שקרה אחרי מלחמת העולם השנייה, הוא שהעולם החופשי ניצח. והרבה מאוד אנשים ניסו לבחון למה העולם החופשי ניצח. מה הסוד, מה המיוחד בו? הרי לכולם היו כלים, לכולם היו טקטיקות, לכולם היו חיילים משוגעים, ועם סמים אפילו שלא התעייפו במלחמת העולם השנייה. מה היה הדבר העיקרי? אחר הרבה מאוד כנראה מחשבה, בעיקר של מעצמות, זה לא הולך לקבוצות קטנות כאלה, פרוקסיז כאלה, שלוחים כאלה. מעצמות אמרו שהדבר העיקרי כנראה שגרם לעולם החופשי לנצח, זה ההסכם הבלתי כתוב שיש בין האזרח לבין הממשל שלו. האזרח בעולם הדמוקרטי יודע שהממשל שלו עובד בשבילו. ואם הוא לא עובד בשבילו, יכול להחליף אותו. ובשעת מבחן, כאשר יש איום, האזרח נרתם עבור הממשל שלו לנצח במלחמה.
להיות יצירתי, לעבוד קשה, להקריב קורבנות וכן הלאה וכן הלאה. לאורך זמן, לדבר הזה יש יתרון בלתי רגיל, כאשר בעיקר במדינות אחרות שהן לא חופשיות, האזרח והחייל הוא נתין של הממשל, הוא פיון של הממשל. תראה היום ברוסיה. מי זה האזרח? הוא לא קיים בכלל. החייל, מה, מי הוא? כלום. זה מדהים הדבר. נכון. ולכן בשלב מסוים, לאורך זמן, האזרח והחייל אומר, אני לא משקיע בממשל הזה. ואז לאט לאט נעשות יותר ויותר טעויות, נעשות פחות ופחות הקרבות, ואז הצד השני מנצח. ברגע שניתחו את הדבר הזה ככה, אמרו, איך אנחנו מפרקים את היחס הזה בין האזרח לבין הממשל שלו בעולם החופשי. ולאט לאט זה נוצר. בהתחלה זה היה מתקפות טרור, להפחיד את האנשים. כלומר, מה שאתה אומר, חשבו איך נפריד את הדבוקה הזו. בדיוק. באמצעות הטרור נפריד. אז מה, זו הייתה המחשבה הראשונית. באמצעות הטרור אנחנו נפריד. הטרור לא הצליח כל כך. בסופו של דבר, אנחנו כמעט 70 שנה אחרי שהקונצפציות של טרור. אנחנו באירופה. כל העולם, כן. יחידות, כל מיני ניסויים, כל מיני זה. זה אסטרטגיה, זו מחשבה של תורת לחימה. זה לא קבוצות משוגעות אומרות, אני אפחיד אתכם, תיתנו לי משהו. זה, נקודת המבט שלי, זה די ילדותי, כי מאחורי זה יש גם המון כסף, המון מחשבה שצריכה לאמת שיש תוצרים. זה עסק. מלחמה זה עסק, כמו כל עסק. בקיצור, אנחנו נמצאים כרגע בשלב שבו תורת הלחימה כנגד מדינות בעיקר חופשיות ודמוקרטיות, זה לנסות לפרק את הבונד הזה בין האזרח לבין הממשל שלו. איך עושים את זה? כרגע אחת הטקטיקות, עכשיו זה טקטיקה, זה לירות טילים. יודעים שאתה תחטוף, כולם יודעים. אבל הרעיון הוא למשוך את הטילים האלה כמה שיותר זמן. כמה שיותר. כל יום 100 טילים. כל יום 100 טילים. והאוכלוסייה החופשית אומרת, אתם, הצבא הגדול שלנו מקבל כל כך הרבה כסף. אתם, הממשל הדמוקרטי שלנו, לא מצליחים לטפל ב-100 טילים ביום. ואז אתה מפרק את האחדות הזו, אוקיי? והפוליטיקאי בעולם הדמוקרטי, בסופו של דבר יכרע ברך כדי שהם יפסיקו. זו תורת הלחימה שכרגע כנראה עושים אותה בלי שאנחנו מודעים אליה, ואין לנו פתרון עדיין לזה. בכל החוכמה הזו, קודם כל, שוב כדרכך אתה מאיר עינינו בכל מיני פינות עלומות. מעולם לא נתתי דעתי להיבט הזה. טוב, לכן אתה פה. כל זה בא מאיזושהי מחשבת על, נאמר, מין זקני איראן, על משקל זקני ציון, כן? יש איזה מין פורום כזה, קוורום כזה, שיושב וחושב, ושם מגובשת מחשבה כזו? כן. לכל מדינה יש קבוצות כאלה. מה זה לכל מדינה? לכל מדינה בעולם. לאלו מדינות. כל מדינה, גם לנו. אבל אנחנו לא מפעילים טרור. לא, אנחנו מפעילים ראש אחר, אנחנו מייצרים תורות לחימה. אנחנו כל הזמן חושבים, כולם, זה מלחמת מוחות. זה לא מלחמת שרירים, מלחמת מוחות. ברגע שאתה מזהה, הרי אני לא הייתי בישיבות האלה שלהם, אתה מזהה את מה שהם עושים, אתה מנתח, אתה אומר, חייב להיות שמישהו חשב על זה, זה לא קרה, שלא קרה סתם. הערכה שלנו היא כרגע, שלנו אני אומר, זה כמה אנשים שהרוסים היו מאחורי הקלעים. הרבה זמן וניתחו ועשו פרוקסיס. ניסו את השיטות האלה בצורות מצורות שונות, כדי לפגוע בעולם הדמוקרטי, שמאוד מאיים על הקיום. אותו דבר היום סין. העולם הדמוקרטי מאיים על היסודות הבסיסיים של כאלה משטרים, והם רוצים לנצח במלחמה הזו, מלחמת המוחות הזו, לאורך שנים. כמובן, יש עליות ומורדות, אבל יש שם מלא תקציבים. אם יוותר זמן בידינו, וזה תכף אני אשמע באוזנית, סליחה, אני רוצה לפלוש לסין, זה נשמע טוב. כן, אני רוצה שנעסוק בה. אבל כרגע, האם לנו יש מענה אסטרטגי למחשבה האסטרטגית הזו שהעלית? היא נראית לי וואו. לדעתי, אין לנו.
לדעתי, אבל אני לא מעורה בקבוצות הללו. אתה שומע קצת יותר ממני. אני רואה, אני רק מנתח את המעשים, אוקיי? את הפעולות שלנו. אין לנו מענה לתורת לחימה שכזו. זה לא רק לנו, אגב, אוקיי? העולם הדמוקרטי בבעיה כנגד תורת הלחימה הזו. אני כרגע רוצה להתעסק בנו, כי דבריך מרגשים אותי באשר אלינו, ולכן אני שואל אם לנו אין. התסכים שאנחנו נשב פה עם אחד מהאלופים הפוקדים את התוכנית הביטחונית שלנו באולפן ונדון בזה? כן? זאת נעשה? תלוי מי. את זה אנחנו מאחורי הקלעים, את זה לא נשתף את הקהל הרחב מי, בסדר? זכות הבחירה שלך, בסדר? ואני לא אריב איתך על זה, ומי שיהיה טוב לי גם. יש לי כמה מועמדים. אתה יכול לנחש מי. בירותיי ורבותיי, תודה רבה לכם שהייתם איתנו. אני מקווה שנהניתם. אבל נאמר לפחות כמוני, כמונו, שמעתם? שני הדדים פה היו בעלי ענה, ואני מקווה שגם אתם והצטרפו אלינו באמצעות היוטיוב ואו האתר שלנו. אתם מוזמנים להיות מנויים שלנו, הזמנה מכל הלב. תודה רבה לכם, שלום, ביי ביי ולהתראות.